אני אקפוץ לכמה אמירות שקשורות להתכוונות. האמירה הראשונה היא, הכוח המניע של חיי הוא נקודה נקודה נקודה, ואני מזמין אותך להשלים את חיכיתי המשפט שתגיד הזה. לי. פתוח, פתוח לגמרי. אני חושבת שהכוח המניע של חיי הוא השכינה. ממש, אני תופסת אותה איזה סוג של באמת אם כל חי. הבעל שם טוב אמר שהקדוש ברוך הוא מנשים אותנו כל יום מחדש, כל רגע מחדש. ואני ממש מרגישה את זה. שכל פעם שאנחנו נושפים ונושמים, אנחנו בעצם לא רואים את זה, אבל אנחנו מונשמים. ואני ממש מרגישה שזה נכון. שיש פה רקמה גדולה גדולה. ועצומה של נדיבות, ואני כל הזמן מרגישה הכרת תודה, כל הזמן, והיא מניעה אותי, אני מרגישה שאני אוחזת בשולי גלימתה ואני הולכת בעקבותיה. זאת האמירה הבאה היא, אני מרגישה שמשהו מנחה אותי בחיי. איך את מרגישה את זה? קשה להסביר את זה, זה כל כך עמוק. אתה יודע כמה פעמים אמרתי לעצמי, וואו, מאיפה באה המחשבה הזאת? היא לא שלי. אני מרגישה את זה בכל דבר. זה אומר שהכוח המניע הוא מצד אחד כאילו בי, אבל הוא לא אני. וזה מאוד חשוב לדעת שזה לא אתה, שזה לא אני, אלא משהו עמוק עמוק וגדול, שאני חלק קטן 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 מאוד, בלתי כמעט ממנו. ולכן עצם העובדה שאני כל הזמן שוהה במחיצת הדבר הזה, זאת הדרך שלי להכיר תודה. לא לנתק את עצמי מהיצורים, לא לנתק את עצמי מהנשימה, לא לנתק את עצמי מהשקט. זה להיות חלק מהדבר הזה בתוך שקט. ואני מרגישה שזה מנחה אותי. אני גם רוצה להגיד בדיקה ובירור, הרבה בדיקה ובירור. זאת אומרת, זה לא רק עניין של רגשות, זה גם עניין של בהירות. לבדוק את עצמי, לעשות עבודת מידות. למה עשיתי את זה? למה אמרתי את זה? עשיתי נכון, לא עשיתי נכון. לפני שאני עושה משהו, אומרת משהו, רגע לעצור, לשהות, לבדוק, להקשיב. ממש יכול להיות שזה לא יהיה נכון אם אני אחשוב שאני יודעת מהר מהר. זה דורש האטה, זה דורש הקשבה, זה דורש פינוי מקום, ודורש כל הזמן גם לחשוב ברגישות. כי זה כוח מאוד מאוד רגיש, אני חושבת, הכוח, מה שנקרא, הקדושה הזאת, הכוח הזה של הקדוש ברוך הוא, זה צריך רגישות מאוד גדולה כדי להתפזר בין כל כך הרבה אנשים ויצורים. אז זה דורש ממני כל הזמן רגישות. שים לב, איפה פספסתי? איך לא שמתי לב? אז גם צריכה לבדוק את עצמי.
את מוצאת שהרגישות הזאת גדלה בך לאורך החיים? מאוד. אני כל כך היום מבינה איזה עיוורת הייתי. ואני עדיין. האין סוף של הקדוש ברוך הוא כל כך בלתי נתפס, ואנחנו כל כך מוגבלים. אני כל הזמן צריכה לתרגל את הדבר הזה כדי להרחיב את המבט. ולהרחיב את היכולת שלי באמת להיות במודעות לגודל האינסופי, כשאני כל כך כל כך סופית. זה תרגול יומיומי, זה תרגול של חיים שלמים. כל הזמן לשים לב שאני לא שמה לב. זה אומר שאני צריכה פחות לדבר ויותר לשתוק. פחות להשמיע ויותר לשמוע. פחות ללמוד אותי ויותר ללמוד את העולם. וחלק מעבודת הקודש זה באמת עבודה מאוד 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 עמוקה על ענווה. אני מרגישה שהשכינה קוראת לי או מבקשת ממני משהו, עם דגש על המשהו. אני מתלבטת, אני אומרת קצת כן וקצת לא. קצת כן כי כן, כי היא קוראת לנו כל הזמן, כל הזמן. אבל רק אני רוצה להגיד קוראת לנו, לכל אחד מאיתנו. זאת אומרת, היא לא קוראת לי למשהו מיוחד. היא קוראת לי, כמו שהיא קוראת לכל יצור. ויש יצורים שבטוח שומעים אותה יותר טוב ממני, אבל אני מאוד מאוד משתדלת להקשיב לה. אבל כן, היא קוראת למשהו. היא אכפתית. הקדוש ברוך הוא אכפתי. כואב לו ובוכה לו כשיש פה סבל. ומשהו בו נחרב כשמשהו בנו נחרב. זה לא כוח אומניפוטנטי כזה שכאילו הוא מעל הכל ומנותק מהכל. לא. הוא חסר כשאנחנו חסרים. הוא כואב כשאנחנו כואבים. ולכן הוא קורא לכולנו לגדול מחדש אחרי שאנחנו שבורים. ואני חושבת שבמובן הזה הוא קורא לנו מאוד מאוד עכשיו. הוא ממש, השכינה ממש מבקשת מאיתנו לחיות. אז אני כיוון ששמת מאוד את הדגש על הלנו, על הרבים, אז אני רוצה עוד משפט אחד בהקשר הזה. אני חשה שקיים נתיב מסוים וספציפי לי שעליי ללכת בחיים. כן. אני חושבת שמגיל מאוד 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 צעיר הרגשתי את הנתיב הזה. אם מישהו היה שואל אותי, זה לא הסתדר בכלל. באתי מעולם אחר, לא היה דבר כזה בכלל רבנות בעולם של הנשים הדתיות האורתודוקסיות. אם מישהו אומר לי אחרי הרבה שנים, הייתי אומרת לו, מה? זה, לא, זה לא הגיוני, אין דבר כזה. איך זה קרה? באופן הכי הכי טבעי. ואיך קרה הדבר הטבעי הזה בעולם שזה בכלל לא היה קיים בו? איך נוצר המסלול הזה כשלא היה מסלול? אני לא יודעת. זה, אבל אני חושבת שבאמת, באמת באמת הרגשתי שאני שומעת קריאה, קריאה לדתיות ולדתיות מהירה ומחברת ומרפאת. ואני מרגישה, שמעתי, ואני מרגישה את זה מגיל מאוד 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 קטן. את העדת כרגע על כך שהנתיב הזה התגלה לך, הוא מתגלה לך כשאת מביטה לאחור ורואה איך, כאילו מלאת פליאה על איך הגעת לאן שאת הגעת וכו'. האם גם יש לך תחושה של נתיב שקדימה אל תוך העתיד? אני
אני רוצה מאוד להיזהר, אבל להגיד שכן. אני מרגישה שחלק מהאחריות שלי זה להקשיב לתמונת העתיד של הקדוש ברוך הוא לבני אדם. וממש אני יכולה להגיד לך ששמתי לעצמי למטרה, וזה החזון ששמנו לעצמנו בקהילה שלנו, שלא יהיו יותר דברים שאנחנו עושים בלי שאנחנו מכירים נוצרים ומוסלמים, בלי שאנחנו מכירים את עולמות האמונה שגרים איתנו פה בעיר הקודש. וממש ידעתי שאני חייבת לעשות את זה. אז האם ראיתי את העתיד? לא. ראיתי את החזון של הקדוש ברוך הוא לבני אדם. הוא אומר לנו את זה כל הזמן, שוב ושוב. והוא לא מפסיק. והמחויבות שלי הייתה להתקרב לחזון הזה ולעשות את הדבר הזה.